מאזינים יקרים, מה שלומכם? חג שמח, הכל טוב. מה זה בעצם חנוכה? חנוכה זה להאיר במקומות החשוכים, מקומות איפה שקצת חסר אור. ואתם בצבא, ברוך השם. ואני לא רוצה להגיד חס וחלילה שהצבא זה מקום קצת חשוך או משהו כזה. חס וחלילה, הצבא הוא טוב, טוב מאוד, ואנחנו צריכים להיות שם, ואנחנו שמחים להיות שם. אבל בוא נדבר תכלס, לא מהיר בצבא, לא מעיף. זה לא שאתה כמו בישיבה, בבית, עם המשפחה, עם האישה, כאילו זה לא זה, זה פחות. אתה מדליק נרות, אוכל סופגניה, רץ, ממשיך בשגרת היום, עושה תרגילים. זה לא אותו דבר, זה כאילו לפעמים זה קצת מאבד ומתמסמס. וחשבתי על שתי נקודות שבאמת באמת יכולות קצת להעיר ולחזק אותנו בעניין הזה. באמת, כאילו, שחנוכה למרות שהוא ככה יכול בטעות להתמסמס ובמיוחד בצבא, נקודות שבאמת יכולות לחזק אותנו ולהעיף אותנו. אז למדתי בתעללי חיים, הוא לוקח את המשפט, הנרות הללו קודש שם. בעצם הוא אומר, הנרות הללו, הנרות שאנחנו מדליקים, השמן, הפתילה, הלהבה, כל דבר בעצם, זה קודש שם. ממש קודש, קדושה, כאילו, לגמרי, קדושה. מה הכוונה בעצם? הוא אומר לך, זה הנר הזה עכשיו שאתה מדליק, הוא כמו ספר תורה, הוא כמו תפילין, הוא כמו הדברים הכי קדושים, דברים שאסור לנו לזלזל בהם, שאנחנו צריכים לשמור על הקדושה שלהם. זה קודש גמור, גמור, גמור. בלי טעויות בכלל. כאילו, יש לנו המון המון מצוות ודברים ותשמישים של קדושה, של מצווה, שאנחנו לא מתייחסים, כאילו, שלא קדושים. יש לנו לולב, יש לנו שופר, מצה, סוכה, כל הדברים האלה, הם משמשים למצווה, אבל הם לא קדושים. פה חכמים אומרים, הנרות הללו קודש הם. בעצם הנרות הללו, כל מה שקשור אליהם, הם קדושים. בעצם מה שאנחנו עושים, עכשיו אני בא, אני מברך, אני מדליק את הנר, אני בעצם ממש מושך קדושה מהשמיים, דוח לפה, דוח אליי. ממש הדברים האלה הופכים להיות קדושים. ובעצם עכשיו, אתם באים עכשיו, הולכים להדליק חנוכיה עכשיו. אז אני אומר, יכול להיות שמסביב לא הכי מהיר, אולי גם כן, אחלה, כן? אבל מה שאתם עכשיו בעצם ההדלקה שלכם, משכתם קדושה. עכשיו יש פה קדושה ממש פה בשולחן שלכם, איפה שאתם לא נמצאים. באמת, כאילו, בתעללי חיים הוא מסביר, כאילו, גם אם זה עכשיו אתם בצבא ספציפית, אני בבית שלי, יהודי בחול, הוא מתאר שם יהודים בשואה, אתה מושך קדושה, דוח לאיפה שאתה. הנרות הללו הם הקדושה. זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה שהוא אומר, ומדבר עליה, זה על החנוכיה שלנו, אוקיי? יש לנו את החנוכיה. עכשיו, החנוכיה משולה למנורה בבית המקדש. מה זה משולה? החנוכיה היא ממש חלק מן המנורה של בית המקדש. בבית המקדש יש לנו את שולחן לחם הפנים, יש לנו את המזבח, יש לנו המזבח הפנימי, מזבח החיצון, יש לנו את ארון הברית, ויש את המנורה. כל הכלים האלה, אין לנו משהו שהוא היום כמו ממש. לדוגמה מזבח, אסור לך להקטיר, אסור לסבוח במקומות שהם לא בית המקדש. יש איסור. לעומת זאת, החנוכיה שלנו, אנחנו מדליקים ואנחנו עושים מעשה שהוא ממש מקביל למשהו שנהיה בבית המקדש. בעצם אנחנו מושכים את המנורה מבית המקדש, את האור של בית המקדש, ומושכים אותו אלינו. ממש, בית המקדש נמצא אצלך עכשיו, בחנוכיה שלך, איפה שאתה לא מדליק. שוב, לא משנה אם זה בבית, בצבא, בחול, בנעריה, באילת, בכל מקום שיהודי מדליק חנוכיה, הוא מושך אור של בית המקדש, אור דוח מבית המקדש. אז באמת חיילים יקרים, אני מחזק אתכם ואותי ואת כל עם ישראל, באמת, אתם באים עכשיו להדליק עכשיו את החנוכיה, אתם צריכים להבין, גם אם אנחנו לא קולטים ולא מבינים מה זה בעצם, זה עצום, זה גבלד, ותשמחו רק מהעניין הזה שאני מושך עכשיו קדושה נצו, ממש קדושה, תשמיש קדושה יש פה. ושחלק מבית המקדש נמצא אצלי פה. ואם מבינים את זה, כאילו, אם קולטים אפילו את הדבר הפשוט הזה, אז אחר כך שלנו הוא עצום, אחר כך שלנו הוא אור מטורף. באמת, אור השם עליכם, ואור בית המקדש עליכם, ושיהיה חג שמח, ובאמת מצוין, שיהיה מדהים. חג שמח.